נסעתי לטייל לפנות ערב לחפש בני אדם יצאנו רק אני והכלב לא תמיד רואים את מה שקיים החלטנו ללכת על הכביש שבשוליו יש קו מפריד היה נדמה לי שראיתי שם איש אמרתי נטפס על הקו ונלך נשאל אותו כמה שאלות אז מתחילים לדבר והוא שותק לא אומר מסמן שאולי מחפשים כאן לשם יצאתי לטייל לפנות ערב יש מטבע על הכביש ולידו מישהו שמבוגר ממני בכמה שנים טובות היה נדמה לי כאילו יש לו הרבה עצות לתת אולי איזה מפה שתוביל אותנו לצאת מהעיר אז מתחילים לדבר ואז מסתבר שגם הוא מחפש ושנים לא מוצא להצטרף אלינו אמרנו לו תארוז מהר ותעלה לאוטו שהחלטנו לצרף אלינו גם כן המבוגר אומר שזה מסובך עם רכב יש הרבה כניסה לא מגיעים לכל סמטה החבר אומר שהוא לא הולך ברגל יותר ושואל מישהו שהחליט לשבת באמצע הרחוב עם גיטרה כובע וכמה מטבעות אם הוא שמע על בני אדם מתחילים לדבר בסוף החוב הוא אומר שראה בעיניו שנות ה-20 לחיה הגענו לאיש שאמר שגם הוא רגיש לחיפושים כבר לא רואים בני אדם בחוץ אולי נחפש בפנים אז מתחילים לדבר ואז מסתבר שגם הוא מחפש